שלום, וברוכים הבאים לסרטון נוסף בסדרת הסרטונים שלנו, סיק הסקץ'. מטרת הסדרה לאפשר לכל אחד ללמוד סרטוט באמצעות תוכנת סולידוורקס באופן עצמאי ומקצועי. ראשית, נזכר מה למדנו במהלך השיעור הקודם. למדנו כיצד ליצור חלקים בעלי כיפוף בעזרת הפיצ'ר שיט מטל. באופן כללי, יכולת זאת יכולה להיות מאוד משמעותית בתכנון חלקים לייצור, מאחר והיא מאפשרת לנו לתכנן חלק נכון ולייצר חלקים חזקים יותר. כחלק מיצירת כיפוף, ראינו גם איך אפשר ליישר את החלק המכופף שלנו. בנוסף, למדנו להגדיר חומר לחלק, דרך תוכנת סולידוורקס ולקבל נתונים עליו, כמו מסה, נקודת מרכז הכובד של החלק ועוד. ועכשיו הגיע הזמן לעבור לשיעור של היום, סרטוטי ייצור. כפי שניתן לראות, כאשר נפתח את תוכנת סולידוורקס, ייפתחו לפנינו 3 אפשרויות לסרטוט. האפשרות הראשונה אינה פארט, לתכנון וסרטוט חלקים בודדים. אפשרות שנייה, אסמבלי, לתכנון הרכבות ומערכות. והאפשרות השלישית, דרואינג, בה נעסוק היום לעומק. למעשה, זוהי התחנה האחרונה שלנו בתהליך תכנון חלקים, רגע לפני שלב הייצור. סיימנו לסרטט את החלק שלנו. בדקנו אותו באסמבלי, שהוא מתפקד כמו שאנחנו רוצים ונכון, וכדי לשלוח אותו לייצור, נצטרך דף סרטוט שאומר ליצרן איך לייצר את החלק הזה. דף סרטוט אמור להיראות כך. אחרי שפתחנו את הדרואינג שלנו, במודל ויו נוכל לבחור את החלק שאנחנו רוצים. ניכנס לבראוז, לתיקייה הרצויה ונבחר את החלק. הסרטוט הראשון שנשים הוא מבט פנים. גרירה של העכבר ימינה ולמטה תוסיף את המבטים שאנחנו רוצים, מבט צד ומבט על. אפשרות שנייה שאפשר לעשות זה להיכנס ל-View Palette בצד ימין, לבחור את החלק ונקבל את כל המבטים הקיימים לחלק הזה, ואז פשוט נגרור אותם לתוך הדף שלנו. בשביל שהדף יהיה אסתטי ונעים לראות, נוכל לשחק עם כל המבטים ונוכל לערוך את הדף באמצעות קליק ימני Properties, ונוכל לערוך את הגודל של הדף ואת הסקייל של החלק שלנו. בנוסף, כדי להוסיף את ההערות של היצרן כמו שאמרנו מקודם, כל מה שצריך לעשות זה להיכנס ל-Annotate, Note, ולשים את התיבה איפה שאנחנו רוצים. לדוגמה, אם אנחנו רוצים להגדיר לו כמות הפעמים שאנחנו רוצים שהוא ייצר את החלק, פעמיים. את המידות לחלק שלנו, כמו שאנחנו שמים בסקץ', ניכנס ל-Smart Dimension ופשוט נבחר מידה, לדוגמה, האורך של החלק שלנו. בנוסף למידות, אפשר לתת קווים נסתרים לחלק שלנו, כמו לדוגמה, Center Mark, שזה בעצם קו נסתר למרכז עיגולים, כמו שאתם יכולים לראות בחורים. Center Line, שזה כדי לציין סימטריות בין חלקים, לדוגמה, אתם יכולים לראות פה, זה יוצר לנו קו באמצע החלק. בתוך הדרואינג יש לנו אפשרויות של Break View, אם יש לנו חלק מאוד ארוך כמו פרופיל שפשוט חוזר על עצמו, כל מה שנצטרך לעשות זה בתוך ה-Break View, לבחור איפה אנחנו רוצים לקטוע את החלק, וכשנשים את זה הוא בעצם יקטע לנו את החלק כמו שאתם יכולים lirot פה. מבט מפורט, אם יש לנו חלקים מאוד מאוד קטנים בסרטוט ואנחנו רוצים שיראו אותם בדף סרטוט שלנו, אנחנו ניכנס ל-Detail View, נבחר איפה אנחנו רוצים לתת את זה, לדוגמה אנחנו רוצים על החור הזה, ואיפה אנחנו רוצים שהמבט המפורט יהיה. כפי שניתן לראות, הוא בעצם יצר לנו את מה שיש בתוך העיגול שלנו, ביותר גדול ועם אותו סקשן. מבט חתך ייתן לנו בעצם אפשרות לחתוך את החלק באמצע ולקבל את המבט שלנו. Section View, נחתוך את החלק פה ונקבל את הסרטוט שמתקבל אם אנחנו נסתכל על החלק בדיוק בחתך שלו. בעזרת הכלים האלה אפשר לעשות סרטוט פשוט. אבל מה קורה כשיש לנו חלק עם כיפוף? נצטרך להוסיף עוד מבט ועוד מידה כדי שיהיה נוח לקרוא את הסרטוט. נוסיף ב-View Palette את מבט הפלט, בעצם ייתן לנו את החלק כשהכיפוף שלו שטוח בדיוק כמו שמייצרים אותו במכונות. נוסיף אותו לסרטוט שלנו, וכפי שניתן לראות, במקום כיפופים יש לנו בעצם עוד תוספת לפלטה.
המידה הנוספת שניתן זה מידת הכיפוף שלנו. תוכלו לראות פה, ניתן בתוך Annotate, Smart Dimension, ואת רדיוס הכיפוף. במקרה הזה, 5 מילימטר. אחרי שנסדר כמובן את הדף שלנו, שכל השרטוטים יהיו במקום הנכון, לא יעלו אחד על השני, ויהיה את כל המידות הרצויות, נקבל דף מושלם בדיוק כמו הדף הבא. ואחרי שיש לנו שרטוט מוכן, כל מה שנשאר זה לשמור אותו. פייל, Save As, לבחור את התיקייה הרצויה ולשמור באיזה פורמט שרוצים. Solid Drawing, JPG בתור תמונה, PDF בתור קובץ אינטרנט, וכל מה שקשור להוראות היצרן. אנחנו ממליצים לרכז את הכל בתיקייה אחת, לפי חלקים, לפי אובעים ולפי המנגנון אותו אתם מייצרים. הגענו לסוף הסרטון. עכשיו אתם יודעים איך להכין סרטוטי ייצור למגוון חלקים. ולסיכום, סדר הפעולות שלנו. נפתח קובץ סרטוט ייצור ונייבא אליו חלק. נסדר על הדף את כלל המבטים הדרושים. ניתן מידות, הערות וקווים במבטים השונים. נעצב אסתטית את הסרטוט, ובשלב זה גם נתמודד עם כיפופים ועוד. נשמור את הסרטוט. אז למדנו המון היום. אם תרצו לצפות בסרטון הקודם, לחצו כאן. לסרטון הבא, לחצו כאן. להרשמה לערוץ, לחצו פה. תודה שצפיתם וניפגש בסרטון הבא.